כך נראתה אמש נסיעה באוטובוס, שתי דקות מירושלים. שני אוטובוסים ישראליים שנסעו סמוך לכפר חיזמה בבנימין, לא רחוק משכונת פסגת זאב בירושלים, נרגמו באבנים שיידו פלסטינים. כל הרסיסים התפזרו בתוך האוטובוס, עד הדלת האחורית היה זכוכיות. ברוך השם, הנוסעים לא נפגעו, אני קצת נסרטתי מהזכוכיות, והצלחתי להמשיך בנסיעה קצת, ויצרתי במקום קצת יותר בטוח, רחוק מהכפר. שני הנהגים נפצעו קל מרסיסי זכוכית כתוצאה מיידוי האבנים. מד"א פינו אחד מהם לבית החולים. אני הייתי דרוך מלפני כן, כי פשוט התרגלתי לזה כבר, זה העבודה. זה הפך להיות חלק מהעבודה שלנו, להיות דרוכים לחטוף אבנים. והבעלה הייתה גדולה מאוד. ילדים צרכו, נשים צרכו. ברוך השם, לא היו נפגעים בתוך מקרב הנושאים, לא היו נפגעים. אני מודה לקדוש ברוך הזה, זה דבר נס בפני עצמו. לפי נתוני ארגון הצלה ללא גבולות, בחודש דצמבר בלבד, פלסטינים יידו אבנים לעבר כלי רכב ישראלים לא פחות מ-41 פעמים, רק באזור חיזמה. שבעה נהגי אוטובוס נפצעו קל סמוך לכפר, וזה, כאמור, רק בחודש שעבר. אני תמיד מצפה שאני אקבל אבנים מצד ימין של הכביש, ומסתבר הפעם שהשיטה שונתה וזורקים אבנים עכשיו מרכבים חולפים בנתיב הנגדי. זאת אומרת, רכב שנוסע במהירות לכיוון ירושלים מעיף אבן גדולה באוויר לתוך השמשה של האוטובוס שמאחריי. ממשלת ישראל צריכה לעשות את המינימום כדי להגן על נהגי האוטובוסים ונוסע התחבורה הציבורית ולקדם את החקיקה להכרה בנהג האוטובוס כעובד ציבור. זה המינימום שבמינימום בשביל להתחיל לשמור על התחבורה הציבורית בישראל. לפי נתוני צה"ל, בשנת 2021 נרשמה עלייה של יותר מ-1,500 אירועי יידוי אבנים בידי פלסטינים ביחס ל-2020. עוד נרשמה עלייה של 271 זריקות בקבוקי תבערה על כלי רכב ישראלים, אזרחיים וצבאיים, בכבישי יהודה ושומרון. זה בקלות יכול להיות אירוע רב נפגעים. אני נוסע עם 50 אנשים באוטובוס, והם יוצאים מכלל שליטה. זה בעיה רצינית מאוד.